מסתלבטת על הארץ, אנחנו הרגשת. לא רואים משהו יותר טוב. היי. נכנס? ככה? איפה? בואו. חניון שזר. נו באמת, מה אני אראה פה? מעולה. איזה נוף, איזה נוף. אנחנו כאן בשוויצריה. הקטנה. וואי, מקסים. כן, חשוב מאוד לציין, אם כבר מסריטים את זה, שאנחנו נמצאים באוטובוס זה כבר כמעט 4 שעות. סליחה, עוד 5 דקות זה יהיה 4 שעות. צחוקים! אוקיי, יצא לי לצלם כיכר, לא התכוונתי. גם שם יש חניון, בוא נראה, אי אפשר לעשות זום. צחוקים, זה חוף הזו. חניון. צחוקים. מי רצה חוף לבנון? למה אתה לא מכיר אף אחד? מי אתה לא מכיר? אתה מכיר את רבקה, את דבי, את מאי. איזה יצחק? מה זה? נראה לי לבנון יותר... בואי נעשה ככה רגע. בואי נעשה ככה. כמו מרבחור שם שבדרך אלינו. חסתי אותו, לא? קפל מינה. ויי. שתי דקות, יהודיה? רגע, איפה? היום זה לא, זה שם. תשמעי, כבר לציין נופים. לציין את הכביש. אוי, גדל. תזכורת, חוף לבנון, שזף, אמנון שחשבנו עליו מלכתחילה. ומה עוד? לבנון ושזף, סבבה.